מי שהיה שומע על הבהילות שבה הוזמן ראש הממשלה לבית הלבן היה בטוח שהנה המתקפה קרובה, והנה קיבלנו את ההפוך, משא ומתן. אפשר היה לשפשף את העיניים ולשאול האם מדובר במשטר דמוקרטי כמו שבזמנו אובמה התעקש על האופציה הדיפלומטית. בוא נאמר משהו על האופציה הדיפלומטית בהקשר של איראן. המערב טעה כשהוא הלך על האופציה הדיפלומטית מול איראן, כי זה הוכיח שאיראן שיחקה ורימתה את העולם ושאפה לפצצה תוך כדי חיוכים. ועוד דבר אחד שהעולם לא הקפיד עם איראן, ואנחנו שילמנו על זה במלחמה עם חיזבאללה, שההסכמים הללו לא מדברים על התעצמותה של איראן באזור, חות'ים, חיזבאללה, עיראק ומה שפעם היה סוריה. ולכן ההסכמים הללו הם לא טובים לישראל, המשא ומתן הוא לא טוב לישראל, אלו חדשות לא טובות לישראל. אולי בשביל זה הזמינו את ראש הממשלה כדי לבשר לו את ה-bad news. מבחינת ישראל, בטח ובטח אחרי המצב של 7 לאוקטובר והיתרונות האסטרטגיים מול חיזבאללה, חמאס ומה שקרה בסוריה, הורדת ראש הנחש זה מה שצריך לעשות עכשיו, ולא דרך משא ומתן. ברור, כמו שהערכנו כאן, שהאיראנים יעדיפו משא ומתן, למשוך את הזמן ולדבר, וגם אם טראמפ נתן דדליין של 1.5 חודשים, ברור שהאיראנים עכשיו ישחקו עם כל מיני תירוצים וימנעו את המתקפה. אפשר לומר שבעצם חידוש המשא ומתן בין ארצות הברית לאיראנים יהווה בעצם הרחקה של האופציה הצבאית ומשחק אחר לגמרי, שאגב לא מתאים לטראמפ ולגמרי לא מתאים לצרכים של ישראל. וישראל תצטרך לעשות עכשיו את מה שעשתה פעם בממשל הדמוקרטי, לשכנע את הנושאים והנותנים מצד האמריקאים עד כמה איראן משתה בהם, עד כמה איראן פועלת בזדוניות ובערמומיות ובצביעות, ואולי הם השתכנעו. אבל מי שמתחיל משא ומתן לא הולך כל כך מהר למתקפה. מי שישר הולך למתקפה זו כבר היסטוריה, וכנראה שזה לא קורה, אלא אם כן מדובר פה בכוכבית הזרה, שזה תרגיל הטעיה גדול של טראמפ, ואנחנו חלק מההצגה, וגם לזה אפשר לתת איזושהי סוג של אופציה שזה יכול לקרות, אבל כרגע אלו הדברים. משא ומתן נוח לאיראן, לא טוב לישראל.